כן, באופן זמני כמובן, אותו נשמה מנסה לחדור לגוף שהוא נקרא, אז נקרא מארח, של אדם חי, שלא ברצונו וגם לא בידיעתו. בדרך כלל החדירה מתאפשר, מתאפשרת רק אם המארח עבר על עבירה מסוימת, שגם אותו הנפש המטענה עוברת, זאת אומרת, אם אדם איך נשואה, אז גם, רבותיי, הנשמה הזאת שעשתה עבירה כזאת יכולה להתעבר בו, כן? או עם אדם כעסן מאוד, שגם סכנה רבותיי. צריך להיזהר מכעס. עכשיו, ברוב מהמקרים אין סימנים חיצוניים להימצאות של דיבוק, כמו מרן הארי. כשמרן הארי ראה איזה מישהו, איך שהוא הגיע אליו, הוא היה לו חולי, הוא היה חולי לב. הוא אמר, תדע לך שיש לך דיבוק. ואז הוא תיקן אותו, עשה לו את התיקונים הדרושים, כמובן. וגם תיקן את, ה, אה, את הנשמה שבתוך, שהייתה בדיבוק, שהיא הבטיחה לו אה, לצאת מהגוף. עכשיו, רק לעיתים רחוקות, הדיבוק הזה מתגלה באופן ברור. פתאום הוא מדבר מתוך הגרון, כן? הוא יכול לדבר מתוך גופו של האדם, או שיש בליטה, בליטה בבטן, בברך, בליטה לא מובנת, כן? אז זה צריך, לזר, צריך לדעת עכשיו. אני עוד פעם אומר, אנחנו לא באים להפחיד חליה. רק לדעת שאפשר לתקן כל דבר לפני שיוצאים מהעולם הזה. זה הכל. העולם הזה 70-80 שנה, וזהו, גמרנו. אחרי זה חוגגים. אחרי מגן עדן, שמחים, מששים. אבל כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן, רבותיי. טוב, עוד נקודה. צריך להבין שב... שיוצא הדיבוק, הדיבוק יכול להיות להזיק פיזית. כן, לאיבר שהוא דרכו יצא. אם הוא יצא דרך הגרון, אז הבן אדם ימות על המקום. אם הוא יצא דרך העין הוא יתעוור. לכן המקובלים תמיד אומרים בדיבוקים לצאת, כן, שיצא הרוח דרך הציפורן של האצבע הקטנה של הרגל. כן, ואז הנזק הוא פחות. הנזק הוא קצת כאב, אחרי זה, זה עובר. אז רק שתדעו, זה, שאלתם על דיבוקים, זה הדיבוקים. טוב, העיקר נהיה בשמחה, רבותיי. ללכת לרבנו נחמן מפגה פעם אחת בחיים, שום דבר לא יקרה, בעזרת השם. רבנו אמר, אני מבטיח שמי שיבוא אליי ישים שתי פרוטות, ויגיד תיקון כללי, מבטיח לו שהוא, שהוא לא ימות בלי לעשות תשובה. נו, no? הוא אמר שהוא הוא גם ימשוך אותנו מהשאול, <laughs> אז בכלל. <laughs> טוב רבותי היקרים, <laughs> אוהב את כל עם ישראל, אמן כן. השאלה הבאה, צדיק.